כשאנחנו הולכים לקנות נכס, אנחנו רוצים לדעת שני דברים. אחד, שאנחנו יודעים להשכיר אותו בקלות, שתיים, שאנחנו יכולים למכור אותו בקלות. כל אחד מכם יכול להעלות מודעה ליד 2, למדלן, אתם יכולים בתוך הקבוצות של אותה עיר שבה אתם רוצים לבדוק, ולהעלות מודעה שאתם רוצים למכור נכס באזור, או להשכיר נכס באזור, ואתם תראו כמה טלפונים אתם מקבלים. כמות הטלפונים תעיד לכם על רמת הביקוש. 2, זה הזמן שהמודעות מפורסמות. ככל שאנחנו נראה מודעות שמפורסמות יותר זמן, אנחנו נבין שהתנודתיות שם היא מאוד מאוד איטית בשוק שלנו, גם במחירה ובמיוחד בהשכרה. תדברו עם אנשים, תתקשרו לאנשים, ואנשים שמפרסמים להשכרה ולמחירה, ותגידו להם, אהלן, אני מתעניין לקנות דירה באזור, מה אתה אומר, כמה טלפונים קיבלת, יש תנועה, אין תנועה, אתם תראו מה האנשים יגידו לכם, וזה יעזור לכם מאוד לקבל הבנה, האם השוק הזה הוא שוק מבוקש או שהוא לא מבוקש. הדבר האחרון זה כמות העסקאות שנעשו באותה עיר, גם את זה אתם יכולים לזהות דרך מדלן או יד 2, והדבר הזה ייתן לכם כיוון מאוד מאוד טוב. אם אתם מגלים שכונה לצורך העניין, שנעשו בה 5-6 עסקאות בשנה, תבינו שזה שוק רדום. אם אתם תראו שכונה שיש בה 30 עסקאות, 25, 40 עסקאות ומעלה, תבינו שיש פה תנועתיות מאוד מאוד יפה וטובה, וזה מראה על רמת ביקוש מאוד מאוד גבוהה לשכונה.